בואו איתי שאבא שלי יבחר לי את הסקין ברובלוקס. אוקיי, איזה שיער בא לך? שנייה. איזה שיער? כזה. כזה? אוקיי. איזה פנים? כן. אוקיי. איזה סט או מכנס? יש ג'ינסים כאלה. כזה. אוקיי. איזה חולצה? כזה? ואתה רוצה להוסיף, אקססוריז? אתה רוצה להוסיף משקפיים כאלה? כן. או, מגניב. אתה לא רוצה כזה? כזה? כן. אוקיי, זה הסקין. טוב, אז זה הסקין שיצא. ביי יוש.